אצטדיון סמי עופר, מהמתקדמים באירופה, הוקם על ידי החברה הכלכלית לחיפה, על פי חזונה של עיריית חיפה. שלושים 1,800 מקומות ישיבה באצטדיון הראשון והיחיד בישראל, בו כל היציעים מקורים. 360 מעלות מסביב לחר הדשא. האצטדיון נבנה בהתאם לתקנים המתקדמים של וופא ופיפא, ומאפשר עריכת משחקים בינלאומיים, לרבות אירוח הופעות ברמה שטרם נראתה בישראל. עמודי ענק בצורת האות V, במשקל 91 טון כל אחד, תומכים את גג האצטדיון הגדול ביותר בישראל. בשטח של 27,000 מטרים רבועים ובמשקל אלפי טונות של פלדה. השטח החיצוני של הגג מכוסה בקירוי מבודד שמעניק למבנה את המראה הזהוב. האצטדיון תוכנן ונבנה על ידי החברה הכלכלית חיפה כאייקון בינלאומי, בסיוע משרד האדריכלים הבריטי KSS, המוביל בתכנון אצטדיונים באירופה, ובשיתוף משרד האדריכלים הישראלי מנספלד קהת, כך שיתאים פונקציונלית למשחקי כדורגל ברמה אירופאית, אירוח הופעות ומתן תמיכה לוגיסטית לשטחי המסחר המצויים בחזית המערבית של האצטדיון. אצטדיון סמי עופר מציע חוויית אירוח וצפייה שטרם נראתה בישראל. באצטדיון 30,800 מקומות ישיבה ביציעים מקורים ובקרבה אופטימלית לחר הדשא. ארבעה חדרי הלבשה לקבוצות, תאי עיתונאים, מועדוני הקבוצות ומועדוני הכסף, הזהב והיהלום, וכן 36 תאי צפייה פרטיים ויוקרתיים. הנגישות לאצטדיון סמי עופר קלה ונוחה ברכב ובתחבורה הציבורית. תחנת מטרונית הוקמה בחזית הצפונית. תחנת רכבת ומרכזית חוף הכרמל במרחק הליכה של 10 דקות. כביש 4 נמצא בחזית המערבית של האצטדיון. והגישה לכביש 2 ולמנהרות הכרמל בסמוך לו. 1,550 מקומות חנייה למנויים בתשלום. בנוסף, 6,500 מקומות חנייה עוטפי אצטדיון במרחק 9 דקות הליכה. ברחבת חזית האצטדיון הוצב פסל השלום הבינלאומי, שניתן במתנה לחיפה מהעיר התאומה שנגחאי. הפסל, שגובהו 16 מטרים ומשקלו 40 טון, עשה את דרכו לחיפה מסין, ומהווה כבר כיום אטרקציה תיירותית בפני עצמה, ומקדם בברכה את באי האצטדיון למרחוק. להגיד שאחרי כל כך הרבה שנים של מאמץ בבניית האצטדיון החדש, אנחנו נמצאים פה היום כדי לחנוך אותו ולתת לכל הצופים חוויית צפייה ברמה הבינלאומית. אז מכאן אני רק יכול לאחל שניפגש במשחק. תודה. בניית האצטדיון סמי עופר הושלמה. ניפגש במשחק.